עכשיו אנחנו מתחילים בעזרת השם נתיב האמת. כן, קל לראות את הקשר בין הדין והאמת. אומר המהר"ל בספר משלי, שפת אמת תיקון לעד ועד הרגיע לשון שקר או שקר. עכשיו אם אנחנו מסתכלים בפסוק הזה, הפסוק הזה מנגיד שפת אמת עם לשון שקר. כמו כן הוא מנגיד את הסיפה תיקון לעד. תיקון לעד פירושו של דבר שתהיה מכונה יציבה וקיימת לעד, לעומת לשון השקר שנאמר עליו ועד ארגיע לשון שקר. המילה ארגיע משקל לפעיל מלשון רגע, רגע כמימרי, כן, רגע הכוונה שבר, כמו שאמר על יגיד עוד מעט. לכן אנחנו קוראים ליחידת הזמן הקטנה רגע, מפני שאחרי הרגע, מה שהיה לפני הרגע כבר לא קיים אחרי הרגע, באשר זה הרגע, כן? אז אנחנו משתמשים ברגע כתיאור זמן קצר מאוד, שמה שבא אחריו לא יהיה כמו שהיה בזמן שליטת אותו רגע. זה המשמעות של רגע כמימרי. אומר המהר"ל, שלמה המלך בא לדבר על מידת האמיתות, או האמיתית אצלו היוד והוו מתחלפות, מידת האמיתות ועל מעלת האמת. כי כאשר האדם דבריו באמת ויושר, אף אם יבואו הכל לחלוק עליו ולבטל האמת, ובכוח נלחמים עמו, עם כל זה האמת נשאר במקומו. האמת נשאר במקומו, אבל האדם לא בהכרח נשאר במקומו, כמו שאתם יכולים להבין. והטענה היא טענה שרק בפרספקטיבה של הוועד, אז שפת אמת תיקון לעד. זאת אומרת, שפת האמת שהייתה, היא בסוף תחזור ותהיה נכונה, אבל כל השקרים שהיו בין לבין לא בהכרח יעמדו. זאת אומרת, נושא שפת האמת, האיש דובר האמת, הנלחם על האמת שלו, הוא היום כאן, מחר לא כאן. אבל דברו הוא ייקון לעד. כן? זה שפת האמת. הדיבור של השפה שדוברת אמת, השפה הזאת היא תיקון לעד. וזה מעלת האמת. ואף אם יבואו הכל לחלוק עליו, ולבטל מפני שהאמת לא תמיד נעימה לאוזן. תראו מה קרה לירמיהו. ירמיהו אמר את האמת, אמר הכלים שיש בבית השם ילכו לבבל. עמד נגדו חנניה בן עזור, אמר לא זו בלבד שהוא לא ילך, אלא עוד שנתיים ימים יחזרו כלים מבבל הנה. זה דברים שאנשים אוהבים לשמוע. אנחנו רוצים שתהיה לנו תקווה. אנחנו רוצים לשמוע דברים טובים. אנחנו מאמינים בטוב האנושי, ולכן אנחנו רוצים להאמין שכל מי שעומד מולנו הוא טוב. אנחנו פשוט לא ראינו את נקודת הטוב מספיק. אם נאמין בזה, אולי זה יצא אל הפועל, כן? זה הזיה אנושית. האמת היא, וכשבא מישהו ואומר את הדברים באמיתותם, ישר מסתערים עליו, אומרים, אתה הורס לנו את האלוזיה, את החלום, מה יהיה? איך אנחנו יכולים לחיות בלי חלום, בלי חזון? אנוכי חזון הרביתי, כן? איך אפשר לחיות? ולכן מבטלים אותו, נלחמים איתו בכוח, מבטלים את דבריו. חינוך של הרבה מהציבור שלנו. וגם חינוך של הרבה מהציבור. אני לא מדבר אקטואלי, אף פעם. אנחנו מדברים פה על דברי המהר"ל בניסוחם, כן? באים, תשמעו מה הוא אומר. וגם קרה לו, כן? ואף אם יבואו הכל לחלוק עליו, ולבטל האמת עד כדי משפט, מהמשפטים הכי מרשימים שאי פעם נאמרו, אל תיתן לעובדות לבלבל אותך. החזון הוא מעל העובדות. החזון לא נבנה על ידי עובדות, אלא הוא בא מלמעלה. העובדות צריכות להסתדר לפי החזון, וכי יוצא בדברים האלה, וברגע שאתה מזיז לו את הגבינה, או ברגע שאתה משנה לו את החזון, אתה הורס לו את החיים, נטלת לו את המלח הממתק את חייו, ולכן במקרה כזה הוא יילחם בך. בכוח נלחמים עמו, עם כל זה האמת נשאר במקומו. זאת אומרת, האמת לא משתנה. מי שמשתנה, כמו שאמרנו, זה נושא האמת שהוא ימצא את עצמו מעצר מנהלי, כן, בימים מסוימים,
בימי המנדט למשל, הוא ימצא את עצמו בכלא, הוא ימצא את עצמו מנושל מכל דבר ועניין, וכל זה כדי שהוא יחזור ויודה לשקרים שאומרים אחרים. מי שמחזיק בשפת אמת, דע לך, זה עיקון. אל תניח את זה. והפך זה לשון שקר. אין קיום לשקר. וזה שאמר, ועד ארגיע לשון שקר. עכשיו פה המהר"ל מנסה להסביר, נותן שני הסברים לצירוף ועד ארגיע לשון שקר. צריך לראות איך הדברים הללו נכנסים בלשונו. זה לא פסוק פשוט, וגם הטקסט הזה צריך לדקדק בו יפה, אז בואו נשתדל להסביר אותו כלשונו. מה זה ועד ארגיע לשון שקר? אומר המהר"ל, וזה שמה ועד ארגיע לשון שקר, כלומר השיעור היותר קטן שאפשר לומר עליו, דהיינו עד יום או חצי יום, ארגיע לשון שקר, לשון שבירה כמו רוגע הים וגליו, שישבור לשון שקר וכן הרבה. וכך פירוש הכתוב, ועד ארגיע לשון שקר, הזמן היותר קטן שאפשר לומר עליו עד כך וכך, שהוא קצר מאוד, יהיה נשבר לשון שקר. זה הפירוש הראשון. דהיינו, אם הוא אומר שפת אמת תיקון לעד, הרי בניגוד למילה לעד באה המילה ועד. ועד, עד מתי, אם אני לא נותן גבול עד מתי, ישנם שתי אפשרויות, או המינימום זמן שאפשר לומר עליו עד, או בלא גבול לעד. אבל בלא גבול לעד זה לעד, כאשר הלמד קודמת למילה עד. אבל כאשר אני אומר עד, עד משהו, עד ארגיע, זה כביכול עד השבר לשון שקר. ארגיע פה מתפרש, לא מלשון רגע, אלא במובן של זמן, אלא מלשון שבר. עד שבירה לשון שקר. טוב, מתי השבירה תהיה? אומר, כיוון שאמרו לך לשון שקר הוא עד שבירתו, ולא נתנו שיעור לעד הזה, הוא השיעור המינימלי שאפשר לנקוט. זה הפירוש של בו, רק שנייה, זה פירוש של הנגדת לעד עם ועד, כאשר הלעד והוועד מציינים את הזמן. תיקון, דהיינו מלשון נכונות, לשון מכון לשבתך, לשון כוננות, זה אצל השפת אמת, לעומת זאת לשון השקר, ארגיע, תישבר. זה הפירוש הראשון, כן. למה אם לא כתוב זמן, אחים שזה הזמן הכי קצר, עד השיבור של ה... אז זהו, הוא רמז לזה, והוא אומר, וכך פירוש ועד, הכתוב ועד ארגיע לשון שקר, הזמן היותר קטן שאפשר לומר עליו עד כך וכך. הרי לשון שקר כמה זמן מתמידה? אתה יודע כמה זמן? עד שמגיע השקר הבא. עכשיו, תלוי באיזה פרספקטיבה. למשל, נניח שאתה חי במאה ה-18. צורך העניין, אידאת הליברליות, אידאת החירות, מתחילה לעלות, כן? אידאת האדם העומד במרכז היקום, ואתה כולך משתעבד לרעיון הזה, קורא וולטר וכיוצא בדברים האלה, ועוד אילו סיפורות מגיע מאה ה-19, ופתאום רעיון החירות והחופש, אתה קורא את סטיוארט מיל, וממש נדבק באידאות הללו. ואז מגיע הקומוניזם, ואתה אומר, כל זה הבל, אין כמו מרקס, לנין, אנגלס, אנחנו הולכים אחרי הגישה הזאת. ואז עוברים עוד כמה שנים, ואז גם זה יורד, ועולה אידאה אחרת, כן, ליברליזם או ניאו-ליברליזם, פרוגרס, ואז חוזרים הקומוניסטים, לא, בווריאציה הזאת, בווריאציה אחרת. בקיצור, כל דור נושא איזשהו שקר, שהדור הבא עוקר את השקר שלו, כדי להוציא את השקר הבא, ורוחו של משיח מפעמת ומקדמת את כל ה... כי כל השקרים הללו יש להם איזשהו גרעין, ניצוץ של אמת שהם ניפחו מעבר לפרופורציות, וכך העולם מתקדם אל יעדו. כן, אז עד לא נתנו לו גבול. כשאומרים לך לעד, זה בלא גבול. אבל על במת הבלא גבול עולים עדים. עדי זה, עדי זה, עדי זה. כן, בא זה והוציא את חברו. הבנת? זה כנראה, זה כשאנחנו בוחנים את זה מבחינה, בפרספקטיבה היסטורית, הוא לא מדבר על השקרים הקטנים, שזה לא בהקשר דנן, זה יבוא אחר כך, על זה שאדם משקר לחברו, אומר לו כך, אומר לו כך, כי יש אנשים שחיו בשקר כל ימיהם, נולדו, גידלו אותם ברעיון של שקרים, הם לחמו כל ימיהם על השקר, ומסרו את נפשם על השקר, ומתו על השקר, כן? אתה יכול לראות את המוסלמים,
חיים על השקר, וככה גם הנוצרים, וכיוצא בדברים האלה. זאת נקודת ראותנו אנו, כי אנחנו, יש לנו תורת אמת, ככה אנחנו מאמינים, והכל וריאציות על התורה הזאת, עם כל מיני שינויים ששקרה לא קאי, אמנם הם מתמידים כבר כמה מאות שנים, אבל לעד, בפרספקטיבה של העד, הם לא יחזיקו, כן? זאת אמונתנו. על כל פנים, לדעת, בהקשר של הפרשנות של הכתוב, עד, ולא נתת גבול, עד שבר. זה הפירוש. עד הרגיע, עד שבר, לשון שקר. ואז הוא אומר, עד מתי? קח את השיעור המינימלי שאתה יכול לחשוב עליו. זה הפירוש הראשון. עכשיו נעבור לפירוש השני. גם נוכל לומר, שלכך כתיב לשון הרגיע, למה לא כתוב עד שבר לשון שקר? אם הרגיע הוא לשון שבירה, כמו רוגע הים, אז למה כתוב לא נקט בלשון הזאת? אומר המהר"ל, ללמד על לשון ועד הכתוב לפני זה. כאילו אמר הכתוב ועד רגע שהוא זמן קצר ולא יותר נשבר לשון שקר. הפך שפת אמת שיש לו קיום לעד ולנצח. כמו שרמזו זל גם כן על מילה טוב, לפני כמו שרמזו, מה הוא עושה? הוא אומר, הלשון הרגיע, יש פה שתי משמעויות, מצד אחד, אבי שבירה, זה היפיל, הרגיע זה אבי, או אפעל שבר, אבל בעצם העובדה שהוא נקט במטבע לשון רגע, בשורש של רגע, זה כאילו עד רגע הרגיע, ואז רגע הוא זמן קצר, כן? והשימוש בהרגיע מציין את שיעור הזמן, מה שלא נאמר לפי הפירוש הראשון. זה הפך שפת אמת שיש לו קיום לעד ולנצח, כמו שרמזו זל גם כן על מילת אמת בפרק הבוינה. פה הוא עובר לעוד זיקה בין שני הדברים הללו. מכאן, בעוד שהפסוק העמיד את זמן עמידתו של האמת, לעומת זמן עמידת השקר, היינו, יש אמיתות נצחיות, ויש שקרים שמתחלפים על במת העולם הנצחי. אז עכשיו בא המהר"ל ובוחן את הדברים הללו מנקודת ראות אחרת. המילה עצמה אמת לעומת המילה שקר. התורה, אנחנו מאמינים שהתורה שניתנה בשפת הקודש, לשון הקודש, זה מאיתו התברך. כן, יש ויכוחים לגבי מעמד השפה, אם השפה הסכמית או השפה היא השתלשלה מעניינים עליונים. המהר"ל מחזיק בעמדה הזאת שהחזיקו בה המקובלים, הרמב"ן, ואחרי זה רבי מאיר בן גבאי בעבודת הקודש שלו, ועוד שהלשון שאנחנו נוקטים פה זה השתלשלות מהאותיות שבהם נבראו שמיים וארץ, ולכן המילה אמת כפי שאנחנו משתמשים בה, או כפי שמצוירת באלף מהם תף, לעומת המילה שקר, שין קופריש, המילים הללו הם, יש להם יסודות גדולים בעיקר ההוויה של המציאות, ולכן ניתוח המילה בהוראתה, לא רק בהוראתה כמילה, אלא במרכיביה, גם לה יש בה כדי להעמיד אותנו על משמעותם של דברים. זה מה שעומד ביסוד הפסקה הזאת שעכשיו נקרא, על פי הגמורה במסכת שבת. הגמרה אומרת שבאו דרדקי לבית המדרש ודרשו שם דרשה על אותיות האלף בית שלא נדרשה ממות יהושע בן נון. והם דרשו את האלף בית גימל דלת, הגיעו לשין תף, מה הם אמרו? אומרת הגמורה, שין שקר תף אמת, מי טעם השקר מקרבן מילי, דיינו האותיות שין קופרי שם קרובות, אמת מרח כאן מילי, אותיות א' מ' תף הם המרוחקות ביותר באלף ב', כמו שנראה לאלן. אז זה אומר, אומרים הרי, נדר דקי, שקר שכיח, קושטה לא שכיח. האמת לא דבר שכיח, לא דבר מצוי, אבל השקר מצוי. פירוש. פירוש זה כי הטף הוא האות האחרון מן האלפבית, הוא ראוי אל אות האחרון מן האמת, והיה ראו לומר א' הוא אמת ולא טף אמת, כמו שאמר שין שקר, הוא האות הראשון מן השקר, ככה היה ראוי לא לומר א' הוא אמת. זאת אומרת, הוא שואל המהר"ל, אם כשאתה דורש את סדרי האותיות, למה ייחסת את המילה האמת על פי האות האחרונה שבה? ולא ייחסת אותה על פי האות הראשונה שלך. אמנם זה היה דופק את הדרשה של הדרדקי, אבל אחרי ככלות הכל, יש לנו פה עניין של ממש להבין את יסודם של דברים. הדבר הזה נקבע בגמרא, אז אלה דברים שלא נאמרו, לא שמעו כמותם, זה דברים נפלאים ביותר. אז צריך לתת לזה פשר. שבשים, הרי שקר נקרא על האות הראשונה, מה פתאום האמת נקראת על האות האחרונה.
אז זה מתרץ המהר"ל, אבל רצונם לומר, כי החותם הוא סוף הדבר שהוא מחתים הכל. הכל הולך אחר החיתום, כך אומרת הגמרא בברכות. החותם, כל ההוויה, כל טוב ויפה, החותמת היא קיומו של הדבר. בבית דין, פסק הדין זה מה שנותן לו את האישור. השרת דדיינה, החותמת שהם חותמים על קיום השטר, זה מה שמעמיד השטר. החותם זה גמר כל הפלפול, כל המסע ומתן, זאת האמת. אז לכן החותם הוא באות, הוא בסוף. האמת היא החותם. מאליו יובן שעד שמגיעים לחותם, לא תמיד האמת ניכרת, לפעמים האמת נהדרת, או בשון הגמורה נעשית עדרים עדרים. זה מחזיק באמת כזאת, זה מחזיק באמת כזאת, זה כולו נעול על ציונות דתית, על השילוב הזה, זה מחזיק רק במקף שבין הציונות לבין הדתית, זה שמחזיק עוד כל מיני דברים, יש כל מיני, זה אומר רק, באופן הזה אנחנו יכולים, רק ארץ ישראל, זה יארג ועל יעבור, כל השאר הם תפלים לאידאה של ארץ ישראל, זה אומר לא, תורה היא יארג ועל יעבור וכן הלאה, זה אומר מה פתאום, רק אחדות, זה אומר רק משפט, כל אחד יש לו איזה משהו. אז זה האמת, נעשה את הדרים הדרים. אבל החותם, זה מה שמלמד על האמת, באמת. מי יודע מהו? רק מי שהגיע לחותם. מי הגיע לחותם? אף אחד. אז לכן האמת עדיין איננה, אנחנו איננו יודעים עד תומו מהו האמת. כן? לדעת על בוריו את סוף האמת אין בכוחו של אדם. אבל אדם מחויב לחתור אל האמת. לנסות להבין אותה, להבין על מה מיוסד החותם הזה. אז זה הטף שבחותם, כי החותם הוא סוף הדבר שהוא מחתים הכל, ולכן ראוי שיהיה הטף שהוא החותם באלפה בטא, סוף אחרון שיחתום תיבת אמת. האלף בית זה אותיות שנבראו בהם שמיים בארץ, האותיות הללו הם האותיות שבהם הקדוש ברוך הוא מנהיג את עולמו. סוף העולם מתבטא באות האחרונה. האמת היא הכללות של כל האותיות, שהחותם שבה היא בעצם גמר האמת. כי הטף הוא בסוף אלפה בטא, הוא חותם אלפה בטא, ראוי שיהיה בסוף תיבת אמת להיות חותם של התיבה, כי אמת הוא חותמו של הקדוש ברוך הוא. פה מכניס המהר"ל עניין נוסף. זאת אומרת, מלבד זה שהאותיות הם, הטף הוא סוף האותיות, הרי חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת, וכדרך שחותם האותיות או חותם האותיות הוא הטף, הרי האמת היא החותם של הקדוש ברוך הוא, כמו שהוא אמר בסוף, דיינו מה שמתברר בסוף. ולכן יש התאמה בין הטף לבין הבחינה הזאת של חותמו של הקדוש ברוך הוא. לכן נקרא טף מלשון ויתווית הטב, כן, ככה אומר, על כל מצחות האנשים הנאנחים והנאנקים בתוכה, כך אומר הנביא יחזקאל. מה הכוונה שהאמת זה החותם של הקדוש ברוך הוא? זה הטור הזה. ולכך אמר תף אמת ולא א' אמת. והאמת והשקר מחוברים יחד. שהרי השיני שקר והתף הוא אמת. הרי לכאורה אין לך יותר שני הפכים יותר גדולים מן האמת והשקר. אז הם מרוחקים זה מזה, אבל זה כמו מעגל, כן? כמו משה מתפסח ועד עזה, כן? שהם קרובים זה לזה, אלא שזה בקצה העולם וזה בקצה העולם. למה? מסביר המהר"ל כי תכף שירחק מן האמת... הוא יצא, תכף שירחק מן האמת, אף אות אחת, תכף הוא שקר. לכן השקר הוא יצא לאמת. האמת היא לא מצויה, היא רק דבר אחד. כל משהו לא אמת הוא שקר. לכן יש אין סוף וריאציות על השקר. לאמת יש רק גילוי אחד. זאת הטענה פה. אומר המהר"ל דרך דרשת המילה אמת, ואל יאמר אדם, כי אף אם הוא משקר מעט, הלא הרוב הוא אמת. הוא אומר, אני פעם אחת משקר ביום, שאר הדברים, אני מקפיד לשמור על האמת. האם זה איש אמת או לא? אומר המהר"ל, שאין הדבר כך כלל, רק כאשר שר דבר מעט מן האמת, הוא שקר. לכך אם תסיר האלף מן האמת, אלף מציינת דבר מעט. אלף זה האות הראשונה. זה האות שאיננה נוסעת בתוכה אלא את האחד, היינו המינימום, ההוויה הראשונית, בחינת החוכמה של נקודת היש הראשונית, בחינת נקודה. אם תסיר את האלף מן האמת, אף אלף הוא אחד בלבד נעשה ממנו מת, שהוא הפך האמת.
מה הכוונה? אמת זה קיום. זה המשמעות האמת. דיינו, הדבר המתמיד, כמו שפת אמת, תיקון לעד, קיומו המתמיד של האמת, זה הרעיון, זה הביטוי של דבר שהוא אמיתי, דבר שהוא פוסק, הלא תהיה לי כמו אכזב, מה אם לא נאמנו? נאמן זה משורש אמנת, אמת זה אמנת, לכן יש דגש בנו, במם, שהיא נפילת הנון, זאת האמנה, הנאמנות, ההתמדה. המציאות היא מתמדת, מפני שהיא חותמו של הקדוש ברוך הוא, כן? האמת מתמדת, תיקון לעד. מת זה דבר שחיותו פסקה. זה דבר אכזב, זה דבר שהוא איננו מתמיד. ולכן השקר, חוסר הקיום, הביטול והמוות, כולם משתייכים לעניין אחד. המוות האנושי, יש לו איזה פרשנות אחרת בהקשר הזה, מפני שהוא מאפשר נצחיות לאדם, דווקא על ידי המוות. כידוע, המוות, במוות ישנם שתי בחינות, הפנימיות מבחינים בין מיטה ושבירה. שבירה לגוף ומיטה לנפש, מיטה היא ההסתלקות, העלייה למעלה, למצב הנצחיות שבה, זה לגבי האדם. יש מיטה שהיא אבדון, כמו שהרמב״ם אומר בפרק שמיני מלכות תשובה, על אובדנם של הרשעים, עובדים ונידונים לעד ולעולמי עולמים. זאת אומרת, הם גם מתקיימים, אבל מתקיימים בזה שנידונים לעד ולעולמי עולמים. הקיום של העולם באמיתותו הופך להיות כלפיהם דין, בחינת מה שאומרת הגמור בנדור עם חטא על ריש לקיש, אין גיהנום לעתיד לבוא, אלא הקדוש ברוך הוא מוציא חמה מן הרתיקה. צדיקים מתעדנים בה ורשעים נידונים בה. כי ברגע שאתה רואה, כשחיית כל ימיך בשקר, החזקת בידי עוד שקר, כל מה שהשקעת בכל חייך היה שקר, זה הגיהנום היותר גדול עלי אדמות, כל אדם לפי מדרגתו הוא. ככה הבנתי, נראה לי, את כוונת ריש לקיש. טוב, נחזור לעניינים. אז אומר המהר"ל, לכך אם תסיר את האלף מן האמת, הוא שקר. ולכך אם תסיר אלף מן האמת, שהוא אלף הוא אחד בלבד, נעשה ממנו מת, הפך האמת. כי האמת מקוים. כמו שהתבאר בסמוך, גבי אטרה דשמי קושטה, כן, הסיפור המפורסם בפרק חלק, זה יהיה בפעם הבאה, כשאנחנו נקרא את הסיפור המדהים הזה, נגיע לזה עכשיו, בוא נראה באיזה קצב מתקדם. כי האמת הוא מקוים, כמו שאמרנו בסמוך, גבי אטרה דשמי קושטה, משם מוסר דבר מן האמת, אין קיום לדבר ההוא והוא מת. וכאמר כי לכך שקר מקרבן מילי, כי אותיות שקר הם ביחד, כן צריך לתרוח אחר השקר, ויכול לומר שקרים כמה שירצה, ולא דורש מאמץ. אבל האמת לא שכיח, ומפני כך אותיות של אמת מרוחקות, עד שאי אפשר שיהיו יותר רחוקים, כמו שהתבר בסמוך גם כן. וראוי היה שיהיה תיבת שקר שין רי שקוף, כן, בבחינת השרק, דיינו בהיפוך אותיות. למה דחפו את הקוף בין השין והריש? שמור על הסדר. כי אתה הולך פה אחורה, אתה לא מתקדם. א', מ', ת', זה בסדר ההתקדמות. שין, קוף, ריש, זה לכאורה הליכה אחורה, אבל בהליכה אחורה נתאבטה לך ההליכה גם שם. למה את הקוף תקו באמצע? אז מסביר המהר"ל, שאילו אותיות קרובים זה לזה לגמרי, אבל כדי שיהיה קוף באמצע, כי הקוף יש לו רגל למטה. והכל נסמך עליו, הרי השקר נסמך על הקוף, שיש לו רגל אחת למטה, לכך אין לו קיום ועמידה כלל. כי אין דבר עומד על רגל אחד. ואם היה רגל בסוף, אז הוא היה נסמך על הרגל הקוף. כי הכל היה נסמך על דבר שהוא באמצע, וכיוון שהוא רגל אחד, אין לו קיום. והיינו, גם מבחינה ציורית, חייב לשקר להיות רגל. כי אם אין לו רגל, אז אין לו כלום. אז הרגל אחת יש לו, אבל יש לו רק רגל אחת. עכשיו, כדי שדבר יעמוד, הרגל הזאת צריכה להיות באמצע. אז לכן, מבחינה ציורית, הקוף היא בין השין והריש. הדברים הללו סמוכים, יש להם איזושהי נקודת אחיזה, נקודת עמידה שהיא בבחינת עד הרגיעה, חייבת להיות לנקודת עמידה, כי אחרת לא היה שקר בעולם. השקר הוא מה שמאפשר לנו להכיר את האמת, כמובן. מה עוד שהאדם כולו שקרים, כמו שאומרת הגמרא, אומרת הגמרא, אמת אמרה, אל יברא, שכולו שקרים, לא השתנה, כן? זאת אומרת, גם אדם ששואף אל האמת, הוא נמצא במאבק מתמיד עם השקר, גם אם הוא לא חושב שהוא אי פעם שיקר, זה השקר היותר גדול, כן? אדם צריך לדעת שהוא כל הזמן בתהליך של זיכוך.
על כל פנים, השקר הזה יש לו עמידה, אבל הוא לא מתמיד. לכן שם אותו באמצע. עכשיו חוזר המהר"ל לפסוק, הפסוק אמר שפת אמת תיכון לעד, ואצל לשון שקר אמר, ועד הרגיע לשון שקר אמר, הרגיע לשון היפעיל, תיכון, היא תיכון. הרגיע לשון היפעיל. למה? מפני שהכתוב רוצה לומר, כי האדם שיש בו לשון שקר, מקבל דבר שפועל בו ומשברו. ועד הרגיע לשון, לשון שקר פועל שבירה. זאת אומרת, קבלת שקר על ידי האדם היא בעצם מביאה שבירה אצלו. ואילו שפת אמת אמר שיש לו קיום מעצמו, כי כמו שאמרנו, גם אם האדם נושא שפת האמת, נשמתו עלתה לגנזי מרומים במאבק על האמת, שפת האמת היא זו שתמיד תהיה קיימת. קיום מעצמו כך הוא מעצמו, דקושתא קאי מעצמו, לא צריך מישהו שיסמיך אותו עליו. ובפרק במאמר, בפרק בלו, אמר רבי חנינה, חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת. ודבר זה צריך ביור, למה חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת, ולא שאר מידות משאר תארים אשר יתוארו אל השם יתברך? ויש לפרש, כי לכך חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת, מפני שהוא יתברך אחד ואין שני. לפיכך חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת, פה יש שני מהלכים בכל הפסקה הזאת. המהלך האחד, הראשון, הוא המהלך המצווה את יחידותו של האמת אל יחידותו של הבורא. זה מהלך א'. המהלך השני זה משווה את קיומו של האמת באשר אמת מורה על קיום, להיות הבורא מחויב המציאו, דיינו קיומו היחיד. הקיים היחיד באמת הוא הבורא. אלה שני המהלכים, נראה עכשיו כמה שנספיק. יש לפרש כי לקח חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת, מישהו יתברך אחד ואין שני, לפיכך חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת. כי אין דבר שהוא אחד, רק האמת הוא אחד, ואי אפשר שיהיה האמת שניים. שאם תשאל אדם מה זה, הנה אם אתה אומר שהוא בהמה או חיה או עוף, וכל הדברים אשר אתה אומר עליו, הכל הוא שקר. והם רבים עד שאין קץ ואין תכלית אלא שקר, ואילו האמת הוא אחד, שהרי הוא אדם ולא דבר אחר. כן, האמת הוא אחד, וכן כל דבר שקר הוא הרבה, והאמת הוא אחד. וכן משמע מדברי הפיוט שתיקן בפיוט ראשון, אמת חותמו להודיע שהוא אחד. זאת אומרת, היות חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת, הוא כדי להודיע שהוא אחד. איך האמת מודיע שהוא אחד? כמו שהאמת היא אחת, אז גם הוא אחד. ולכן האמת היא גילוי וחותם של האחד. כי הרי לך, כי לך חותמו של השם יתברך להודיע שהוא אחד. ועוד, ועכשיו הוא ממשיך עוד במשג האחד. ועוד, כי יש י' ג' אותיות מן האלף עד האות האמצעית מן האמת. שימם באלפה בטא, וכן יש י"ג אותיות מן המם הפתוחה עד התף באלפה בטא, שהוא האות האחרון מן האמת. בקיצור, יש להם 27 אותיות, כידוע, כולל המנצפח. עכשיו אתם עושים את החשבון, במסגרת המנצפח, כי הרי ידוע שאמצע האותיות זה כף, בין כף ללמד. עכשיו, במנצפח אנחנו צריכים להוסיף עוד אות אחת, הרי היא כף סופית. עכשיו אם תעשו, מי בית ובית בכלל עד מם פתוחה, יש לך 13 אותיות. אשאיר לכם את זה כתרגיל בית לחשב, זה מהדברים הלא מסובכים יותר. עכשיו, אם אתם לוקחים את שער המנצפח, ובודקים מהמם הסתומה עד דף, אתם מקבלים 13. עכשיו, זה המרחק הגדול ביותר שיכול להיות בין האותיות. 13, 13, והאות באמצע, כמובן, כי אם יש 27 אותיות, זה ככה יתחלק. עד כאן זה ברור? יפה. לא כולל התו? כולל התו. כולל, ברור. אז למה כולל האלף? כי אתה מתחיל מהאלף, זה הנקודה הראשונה, עד מם, ועד בכלל, ונון עד תו. טוב, אז זה הטענה בגדול. עכשיו נראה איך היא מתפרטת פה, ומה הוא עושה עם זה. ואחד מספרו י' ג' 13 זה אחד, כי האמת הוא אחד לכך בין כל עוד ועוד מן האמת י' ג' במספר אחד. רק, טוב, אז זה עד כאן המהלך האחד. זאת אומרת, אמת מבטאת את האחד, את היחידות של האמת ואת היחידות של הבורא. זה מהלך א', מהלך ב'. כן. אחד בגימטריה זה 13. כל רמוז בתוך המילה. טוב, אז עכשיו אנחנו עוברים למהלך ב'. מהלך ב' זה לדבר על מושג הקיום שבאמת.
חותם, חותם הוא הדבר המקויים. מי הוא חותמו של הקדוש ברוך הוא? אמת. מה הוא חותמו של הקדוש ברוך הוא? מה החותם של הקדוש ברוך הוא? המציאות כולה היא חותמו של הקדוש ברוך הוא. אלמלא המציאות, אף אחד לא יודע עליו. אם אנחנו לא היינו פה להשיג את המציאות, לא היינו משיגים את הבורא יתברך. מה? אנחנו משיגים את החותם, נכון? הגילוי. עכשיו תראו איך הוא מפרש את זה. רק יש לפרש מה שחותמו אמת. כי כל הנמצאים, אף על גב שכולם ברא השם יתברך באמת, מכל מקום יש בהם בחינה שהם נוטים חוץ לאמת, שהרי כל הנמצאים אפשריים מצד עצמם ואינם מחויבים. זאת אומרת, האמת פה במושג קיום, כולם אפשרי המציאות. בפרט שאנחנו מאמינים שהעולם נברא ברצונו הפשוט, ואם יעלה על הדעת שאין כל הנמצאים מצויים, הוא לבדו יימצא, שלא ייבטל הוא לביטולם, כמו שאומר הרמב״ם, כן? אשר כולם אפשרי המציאות, והבורא יתברך מחויב המציאות, אבל כדי שאפשר להשתמש בו במונח מציאות, בבחינת היה הווה ויהיה, צריך שתהיה מציאות שאנחנו נוכל לייחס אליו את המושג מחויב המציאות ואפשרי המציאות. כן, כל זה כתב על אשם. בביקוח שהיה לו עם רב נפתי לירצה הלוי, אבל זה מובן, זה מונח פה ביסודם של דברים, לכן הקדמתי מה שאמרתי. לכן אנחנו מדבר על האמת הגמור, זה מתוך המציאות הקונטינגנטית, שהיא אפשר שתהיה ואפשר שלא תהיה, מתחייבת המציאות השלמה של הבורא יתברך שהוא מחויב המציאות. אבל אפשר לדבר על מחויב המציאות רק בזיקה אל מישהו שהוא לא מחויב המציאות. תבינו את זה טוב. אז תבואי לאחר כך. הוא מסיים בסוף, אבל לדברים מאוד. הוא כבר התברר כי ההפרש שבין האמת והשקר, שהאמת נמצא לגמרי והשקר אין לו מציאות. כי זה עניין השקר, ושאר הנמצאים, אף על פי שהם נמצאים, כיוון שהם אפשריים מצד עצמם, ומצד עצמם אפשר שלא יהיה נמצא, כן, הרי פה הוא רומז לטענה של הרב חסדאי קרסקס, שהם מחויבים מצד סיבתם, אבל אפשריים מצד עצמם. כן, גם אם אתה מחזיק בעמדה של ערך קרסקס על ההיבט הזה, שכבר קדמו הרן בעניין. אז זה אומר המהר"ל, כלל הדבר כי השם יתברך הוא האמת הגמור שהוא מחויב המציאות בעצמו והוא האמת, הוא עצם האמת ואין זולתו. וזה גם כן מורה תיבת אמת שיש בה יג כמספר אחד בין אות לאות, כי הוא יתברך אמת ואין זולתו אמת. לכך יסד הפיית אמת חותמו, להודיע כי הוא אחד שלכך חותמו יתברך אמת. זאת אומרת, החותם של הקדוש ברוך הוא על המציאות הוא שהוא מחויב המציאות והשאר אפשרי המציאות. שהוא מחויב המציאות ומיתו נותן קיום אל הכל. נותן קיום אל הכל. זאת אומרת, הכל צריך לקבל את הקיום. לכיוון שהכל תלוי בקיום שהוא נותן, אז הוא המחויב ובהכל הוא התלוי. נתינת הקיום היא בעצם מאפשרת לנו להשיג שהוא מחויב המציאות. כי מכוח האמת שלו שהוא אמת גמור, שהוא מחויב המציאות, בו מקוים הכל. לכן, אמרתי לכם, המציאות כולה היא חותמו של הקדוש ברוך הוא באשר הוא מקיים את המציאות. וזה שאמר חותמו אמת, עצמו יתברך האמת, והבן הדברים מאוד.